נועה יושבת אילנה פרדו, שלום אילנה. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? בסדר. המשפחה שלך עדיין באוקראינה, או כולה באוקראינה, רובה כן, כולה באוקראינה. כן, כולם באוקראינה, בלבוב. ומה שלומם? מצב לא כל כך טוב, לא נעים להיות במלחמה. אבל בסך הכל הם רחוק מ... הם במקום הכי מערבי, נכון? הכי בטוח. הכי בטוח, כן. יחסית, למה שקורה כרגע. כי אנחנו בגבול עם הפולין, וזה כל הזמן היה ככה, שהיו כל מיני בעיות בגבול עם הרוסיה, אז הם לא מגיעים, כי זה ממש רחוק. זה 1,300 קילומטר בערך. ואת בקשר איתם? אתם מדברים? אתם... כן, כל הזמן. והם לא מוכנים לעזוב? לא, הם לא... זה בית שלהם, זה מדינה שלהם, כן. יש להם... חיים. חיים. כלומר, הם לא ניסו עכשיו להגיע לגבול עם פולין בשביל הם ניסו, הם בדקו, אבל זה בלתי אפשרי, כי יש תורים של 20 קילומטר, ואנשים במצב כזה שהם כבר 4 ימים בקור, כן. בלי אוכל, בלי מים, אנשים פשוט כאילו מרביצים אחד את השני, ויש שם אלימות, וזה מאוד מסוכן. כן. וגם את הדרך, כאילו שהם יוצאים מהבית, זה מאוד מסוכן להגיע לשם, כי בדרך יכולים לקרות כל מיני דברים, כמו שהתקפות של הרוסים, כי הם נכנסים מכל מיני צדדים. ואז אנשים מאוד חוששים מזה, אז... אז הם בעצם לא מעיזים לעזוב את הבית. כן. כמה את מתגעגעת? מאוד. ומודאגת גם? כן. אני בלילה שאני קמה, אני לפעמים מתקשרת באמצע הלילה לשאול אם הם בסדר. אז בואי נדבר איתם. כן. עכשיו נועה תקחי את זה אלייך, משום שהעברית שלהם קצת פחות טובה היום. אז מירוסלב, נטליה ויוליה, הם מצטרפים אלינו עכשיו מלבוב. של גוד מורנינג. גוד מורנינג. שלום. שלום. דוברו רנקו. דוברו רנקו לביב. Как вы там держитесь? Доброго ранку, Израиль. Хочемо подякувати вам за підтримку, бо Україна сьогодні дуже потребує вашої підтримки. Оскільки Путін своєю пропагандою обманює цілий світ і найперше народ Росії. אני, הם בעצם מדברים על זה שהם רוצים להביע, הם להגיד תודה על התמיכה, והם זקוקים מאוד לתמיכה, כי פוטין למעשה מרמה את, קודם כל את העם הרוסי, הוא לא מספר את האמת, ומאוד חשוב לתמוך, שהעולם יתמוך, ובעצם יבשר את, את החדשות כפי שהם. שאלי אותם, מה קורה אצלם, כאילו, מה קורה בימים האחרונים? Что у вас сейчас происходит в последние дни, как развивается обстановка? Ну, обстановка дуже-дуже складна обстановка, тому що гуманітарна криза у нас. Багато людей, жінок, дітей вимушені втікати, полишати Україну. Зараз у нас на кордоні, тому що ми тут близько біля кордону живемо, і на кордоні люди стоять 5-6 суток, діти в машинах, немає що їсти. Тому Путін зробив геноцид. Їжі, води. Їжі, так, місцеві мешканці підносять людям, ті, які стоять в чергах, приносять воду, предмети першої необхідності. Але ви ж самі розумієте, як з маленькими дітьми витримати 2-3 сутки в машині, як дітей нема чим годувати. Це ж просто катастрофа. На сьогоднішній день уже... Більше, майже 2000 мирних людей є поранені, є вбитих багато, 150 чи 160 дітей є ранених, вбитих десь біля 20 дітей. Во ім'я чого це Путін робить? Ми звертаємося до ізраїльтян, до людей, які виїхали з Росії, щоб вони дзвонили до своїх рідних, щоб вони говорили їм правду. Ми не хочемо війни. Але Україна буде захищатися, так як Ізраїль захищається. Путін згуртував нашу державу, і ми будемо стояти до кінця. Дякую. Але просимо, потрібно, щоб не гинули російські люди. Мені потрібно перекласти це на іврит. הם בעצם מדברים על המצב שיש תורים מאוד ארוכים, יש הרבה מאוד אנשים שנמצאים שם כרגע ומנסים לחצות את הגבול, נשים וילדים, הם מעבירים 3-4 ימים בקור. אין להם אוכל, אז התושבים המקומיים מנסים מאוד לעזור עד כמה שאפשר, אבל הוא גם מבקש שהישראלים בעצם ידברו גם עם קרובי משפחה שלהם ברוסיה, ושינסו לשדר להם בעצם את התמונה האמיתית שהם מתוך רוסיה ידרשו את הצדק, כי כן. הם צריכים לדעת את האמת. אילנה, אולי תדברי איתם קצת?
כן, אני גם רציתי לבקש מכל העולם. לא, אני מדבר עם המשפחה, עזבי את העולם, מדברי עם המשפחה. יש לך... אני כבר אתרגמת. יש לך פה ערוץ ישיר איתם. בעברית או באוקראינית? בשפה שבאוקראינית. בשפה שהם מבינים. Я дуже переживаю за вас. Я дуже хочу, щоб нарешті наступив мир, щоб не було війни, бо тому що українці ніхто не за війну. Українці завжди проти війни. Вони стараються відбудувати свою державу, тому що в нас оці всі роки вся політична команда, яка була в Україні останні роки, вона замість того, щоб відбудовувати Україну, вона тільки старалася все знищити. І я дуже рада, що нарешті в нас хороший президент. Я дуже рада, що він єдиний в світі, що з нього всі сміялися, казали, що він комік, що він не стендапіст. Але він єдиний, хто став за Україну, він не сидить в бункері. Він стоїть на передовій, він пробує все зробити. І тому я бажаю йому, щоб в нього все вдалося, тому що за ним стоїть вся Україна. Тому що українці хочуть миру. Українці не хочуть війни, українці хочуть, щоб все зупинилось, хочуть здоров'я для всіх, вони не бажають бачити смертей. І я прошу всіх росіян по всьому світі, будь ласка, подзвоніть до своїх родичів, які залишилися в Росії, попросіть їх, щоб вони не відпускали своїх чоловіків, своїх синів на війну в Україну. Будь ласка, я вас прошу. Мені потрібно перекласти. אני מדברת על כך שהעם האוקראיני מעולם לא רוצה מלחמה. למעשה זה הזמן שלהם שהם מנסים לבנות את המדינה שלהם ולהיות עצמאים. והיא גם מדברת על נשיא זלנסקי שכרגע מפגין עוצמה אמיתית ותעוזה, והוא נשאר עם העם שלו והוא בעצם נלחם וצריך לחזק אותו מול נשיא רוסיה שיושב בבונקר. והיא גם מצטרפת לבקשה הזאת של לבקש מכל אזרחי רוסיה שגרים במדינות בחול, שיש להם תקשורת חופשית, שיכולים לפנות לקרובי המשפחה שלהם ולהסביר להם את המצב. וגם לסלוח להם, כמה שהבנתי. וגם יש תמונות, באמת אתמול ראיתי תמונה מההפגנה שמישהו עמד עם השלט, אני רוסי, אני מתנצל על כך. כן, טוב, תגובה של המשפחה, נועה, אתם כן, רוצים אולי נשמע מה הם אומרים לסיכום? Я переведу и ваш ответ тоже. Вы можете, разумеется, обратиться к вашей дочери. Ну, просимо, Ірина, так само ти передай вітання ізраїльському народу, який, як ніхто, може розуміє, яка ситуація є у нас, бо вам теж приходиться жити в облозі. І ви так само чуєте ті сирени, які лунають у вас так само. Але во ім'я чого Путін, який, я думаю, вже став військовим злочинцем, мусить бути засуджений, оскільки він воює проти мирного населення. І тому просимо ізраїльський народ, ізраїльський уряд підтримати нас, підтримати Україну, як на політичному, так і на військовому рівні. І просимо так само молитися за нас, бо ми знаємо, що Ізраїль – це вибраний народ, і просимо так само молитися до Бога за Україну, за те, щоб наступив мир, але мир – перемога, щоб росіяни забралися з нашої землі і не заважали нам жити мирно і працювати для добра українського народу і всього світу. Наталя, Мирослав, дякуємо вам та тримайтеся. דייקיי. תודה רבה. תודה רבה לכם שם. Thank you so much. אז בעצם אבא של אירנה דיבר על כך שהם כן מבקשים מישראל להביע תמיכה, לא רק תמיכה של האזרחים, אלא גם ברמה הפוליטית להביע תמיכה באוקראינה עד כמה שאפשר, כי מי כמונו מבין שאנשים, שאזרחים, לא רוצים לשמוע סירנות, לא רוצים לחוות מלחמה, וממש לא רוצים מלחמה. אירנה, תודה רבה שהגעת אלינו, וכמובן תודה למשפחה.